של סמסונג היא אחת מסדרות הטאבלטים היוקרתיות שיש שם בתחום האנדרואיד. לאחרונה קניתי לעצמי את הטאב S7. טאבלט במחיר לא כל כך זול, עולה ל-2200 באילת, עם מפרט של 8 רם ו-256 ג'יגה זיכרון. כמו שאתם יכולים לראות, הטאבלט עצמו מגיע מסך של 11 אינץ', מסגרת אלומיניום שמרגישה ממש יוקרתית, ומשקל של כחצי קילו. כמו שאתם יכולים לראות, הדבקתי את המדבקה שלי לא כל כך טוב. תצוגת הטאבלט עצמה טובה מאוד, צבעים עשירים וקצב רענון של 120 הרץ שמעניק תמונה חלקה. כמו שציינתי, גודל המסך הוא 11 אינץ', אך הטאבלט עצמו לא מרגיש גדול מדי וממש נוח לצפות בו בסרטים וסדרות. מבחינת חומרה, אז מעבד סנפדרגון 865 פלוס, מגיע בשתי גרסאות שונות, 6 רם ו-128 ג'יגה בייט או 8 רם ו-256 ג'יגה בייט. כמו שאמרתי, זו הגרסה שיש לי. על אף הבדלי הרם, המכשיר עצמו מגיב היטב בשתי הגרסאות ואין בעיה להריץ בו מספר אפליקציות במקביל. מבחינת סאונד, אז בעצם הטאבלט עצמו לא מגיע עם כניסת אוזניות, עם כניסת אוקס כמו שאנחנו מכירים, ומצד שני זה כבר משהו שאנחנו פוגשים בהרבה מכשירים שיוצאים היום. לכן רק אוזניות בלוטוס, רמקול וכו' יעבדו לכם. מעבר לכך, הרמקולים הפנימיים של הטאבלט ממש טובים. מגיעים טכנולוגיה של AKJ באיכות ממש טובה, ובסוף מעניקים תחושה של ציל רחב, ממש נחמד לראות ככה סרטים הסדרות. הסיבה העיקרית שבגינה אני קניתי את הטאבלט, כמובן, זה העט. דבר ראשון, בשונה מאפל, כל המכשירים של סמסונג מגיעים יחד עם העט, זה כלול בערכה, ולא תצטרכו להוסיף מאות שקלים בשביל לקנות אחד כזה. העט עצמו עבר שדרוג קל מהגרסה הקודמת, שזה הגלקסי S6, וכעת יש לו זמן שעה נמוך יותר, המתבטא בכך שלא תרגישו את הדיליי. נפתח פה עכשיו איזה מחברת, כדי באמת שתוכלו לראות איך נראה העט. אני רוצה לכתוב פה משהו, אוקיי, טאבלט. אתם רואים, זמן השעה הוא מאוד נמוך, הרגישות של העט גבוהה, משהו מאוד נחמד שאפשר להשתמש בעט גם כשאין לו סוללה. בעצם לעט יש כפתור שנותן פונקציות מסוימות, פשוט בלי סוללה, רק העט יעבוד בלי הכפתורים. משהו שקצת מבאס שבשונה מהגלקסי S6, שבו רוב המגנים הגנו גם על העט במקום ההטענה, תגלו שכאן בעצם בסמסונג S7 אין כאלה כיסויים. חיפשתי באמזון, באלי אקספרס, משהו די מבאס, יכול לגרום לכך שהייתי פה לכם מהטאבלט, וצריך להיות די ערניים לזה, וזה די מאכזב. ואיך מבחינת מצלמה? המצלמה האחורית עם חיישן כפול של 13 מגה פיקסל, עם מיקוד אוטומטי, וחיישן נוסף של 5 מגה פיקסל. המצלמה עצמה באיכות טובה, אתם יכולים לראות, אבל אל תצפו לתוצאות מטורפות. מצלמת הסלפי עצמה מגיעה עם חיישן של 8 מגה פיקסל, והאיכות שלה לא רעה בכלל. מתאימה היטב למי שצריך את זה לשיחות וידאו, זום וכו'. משחקים, אז את האמת שהחלטתי לא לדבר על משחקים. למה? כי מי שמחפש טאבלט למשחקים יכול למצוא מכשירים זולים בהרבה וחבל על הכסף שלכם. אז שימו לב לזה. בשורה התחתונה, כמו שציינתי קודם, עיקר השימוש שלי בטאבלט זה עבור הלימודים. עט שיכול לעבוד ללא סוללה, דיליי ממש נמוך ומסך באיכות גבוהה. אלה שעזרו לזרוק את המחברות הישנות ולעבור לטאבלט, למחברת אלקטרונית. מבחינתי, נוחות זה שם המשחק. כמו שציינתי, ואני רוצה לחזור לזה שוב, טאבלט הוא לא זול. המחיר שלו נע באזור 2,600 שקל, שאני באילת קניתי אותו ב-2,200. לכן באמת תחשבו טוב אם זה המוצר שאתם צריכים. אם אתם צריכים סרטים, סדרות, משחקים, יש כל מיני פתרונות יותר זולים בשוק. אם אתם מחפשים טאבלט שכן הולך לשמש אתכם כמחברת, ואתם כן צריכים את כל הפונקציות של העט, אז אתם יכולים לבדוק, יש פתרונות יותר זולים של סמסונג, כמו הטאב S6 או הטאב S6 Lite, ששני מכשירים מצוינים, ואם תקנו אותם, תוכלו לחסוך אלפי שקלים, תוכלו לחסוך עד 1,000 שקל בטאבלט, שזה בערך ההפרש בין ה-S7 לבין ה-S6 ל-S6 Lite. ביי ביי. אם אהבתם את הסרטון, אשמח מאוד אם תעשו לייק לסרטון ועוקב לערוץ ותלחצו על הפעמון. בקרוב תוכלו לראות סרטונים חדשים על המוצרים הכי חמים שיש שם.